סימני התחלקות ב-2, 3, 5, 6, 9 ו-10. בואו נראה. בואו נקרא יחד סימני התחלקות של מספר ב. סימני התחלקות ב-2, כן? אם המספר זוגי, כלומר אם ספרת היחידות שלו היא זוגית. מה זה זוגית? 0, 2, 4, 6 ו-8. אז בואו נראה. יש לנו פה מספרים, ושואלים אותנו לסמן x במקום המתאים בטבלה. האם הוא מתחלק ב-2? אז בואו נתחיל עם 2. התחלנו עם 2, אמרנו שהמספר צריך להיות זוגי, כלומר ספרת היחידות. אז פה ספרת היחידות היא 3. זה זוגי? לא. מה זה זוגי? 0, 2, 4, 6 ו-8. 2050, 0 זה זוגי? זה ספרת היחידות. יחידות. 0 זה זוגי? כן, הנה, 0. זה זוגי. אז פה זה כן מתחלק. פה זה לא מתחלק, ופה זה כן מתחלק. 720, ספרת היחידות היא 0. כמו פה, נכון? זה זוגי. זאת אומרת, זה כן מתחלק ב-2. ונעבור ל-5, סימני התחלקות של מספר ב-5. אם ספרת היחידות, לא, פה, אני פה, של המספר היא 0 או 5, פה. המספר 813, ספרת היחידות היא 3. היא לא 0 ולא 5, זה לא מתחלק ב-5. 2050, ספרת היחידות היא 0. היא זו, נכון? אז הוא כן מתחלק ב-5. המספר 720, ספרת היחידות, היא 0. המספר כן מתחלק ב-5, נכון? כתוב לנו את זה פה. האם המספרים מתחלקים ב-10? בואו נראה. ניקח צבע ל-10. הנה 10. מה אומרים לנו? סימני התחלקות של מספר ב-10, אם ספרת היחידות, שוב זה יחידות, היא 0. 0. 813, לא 0. 2050, 0. 720, 0. יפה, מתחלק. עכשיו, אומרים לנו, מתחלק ב-3. אז בואו נראה מה אנחנו צריכים לעשות. ב-3, ניקח צבע אחר. ב-3, אנחנו פה, אם סכום הספרות של המספר מתחלק ב-3. בואו ניקח את המספר 813. ונסכם את הספרות שלו. 813, כן? 8 ועוד 1 ועוד 3 שווה. 8 ועוד 1 זה 9, 9 ועוד 3 זה 12. אז 12 זה 1 ועוד 2, אנחנו מסכמים את סכום הספרות, שווה ל-3. 3 מתחלק ב-3? כן. אז כל המספר 813 מתחלק ב-3. 2050, בואו נראה את המספר הזה אם הוא מתחלק ב-3. 2050. אז זה 2 ועוד 0 ועוד 5 ועוד 0. אמרנו שאנחנו מחברים את הספרות. 2 ועוד 0 זה 2, 2 ועוד 5 זה 7, 7 ועוד 0 זה 7. 7 מתחלק ב-3? לא. לא. נראה את המספר הבא. מה המספר הבא? 720. רוצים לדעת אם 720 מתחלק ב-3. 7 ועוד 2 ועוד 0. מחברים את הספרות. 7 ועוד 2 זה 9 ועוד 0 זה 9. האם המספר 9 מתחלק ב-3? כמובן. 9 שווה ל-3 כפול 3. אז מסמנים שהוא מתחלק. עכשיו, האם המספר 813 מתחלק ב-9? בואו נראה, נחליף צבע, מה זה 9? ב-6, סליחה, אנחנו ב-6. האם המספר מתחלק ב-6? אם המספר מתחלק גם ב-2 וגם ב-3, שהם הגורמים של 6. איזה מספר מתוך המספרים האלה מתחלק
גם ב-2 וגם ב-3. בואו נראה, 816 מתחלק ב-2? לא. אז הוא גם לא יתחלק ב-3. 2050 מתחלק ב-2? כן. בואו נראה אם הוא מתחלק ב-3? לא. אז הוא לא יתחלק ב-6. 720 מתחלק ב-2? כן. הנה זה, מתחלק ב-2. מתחלק ב-3? כן. אז הוא מתחלק גם ב-6. ככה עושים את זה. ועכשיו, אחרון חביב, המספר 9, עם סכום הספרות של המספר, מתחלק ב-9. בואו נראה, כבר עשינו את סכום המספרים. 3 מתחלק ב-9? לא. נכון? יש לנו עוד סכום המספר פה. לא. 7 מתחלק ב-9? לא. 9 מתחלק ב-9? כן. וזה סוף השיעור. מקווה שהבנתם. תודה רבה. נעבור לשיעור הבא.